שלום לכולם. אוקיי, טוב, חזרנו. לא דיברתי לצופים. אז כן, אנחנו פתחנו שרת של מיינקראפט. בקשר למיינקראפט, אז בוא נגיד ככה שהוא כאילו כן כפות, כי תום לא התאהב, כאילו תום לא רצה. כאילו אני רציתי, אבל בגלל תום הזה, אז כאילו תום היה שולט על השרת ואני לא. אז כן, לא היינו יכולים. אז כעקרון מה שעשינו, אני יותר נכון הישרדות. זה סתם מקום שאני לא יודע מה יש בו. פה זה שולחן כישופים עם 24. כאילו אני לא התחלתי כל כך כאילו לא התחלתי כל כך לפני המון זמן. בואו נראה לכם מה יש לי בצ'סטים. יש לי את זה, ובצ'סט שם אין כלום. אוקיי. אז כן, אנחנו נשים את ה-IP בתיאור.